אילו יכולתם לבחור מי יתארח בסוכתכם, במי הייתם בוחרים? מסתבר שלפחות בלוחות מצוירים שמיועדים לקישוט הסוכה, אפשר גם לשבת בחברת דמויות מקראיות וגם להרגיש שנמצאים בהצגת תיאטרון. שלום שלום. השבת הזאת, במסגרת פרשות ספר דברים, מיוחדת במינה, כיוון שקוראים בה שתי פרשות ולא פרשה אחת. הן פרשות ניצבים וילך. הסיבה לצירוף שתי הפרשות פה היא כדי לאפשר לסיים את התורה בשמחה בחגיגיות בחג שמחת תורה, שנופל מיד לאחר סוכות. היינו ראש השנה לפנינו, בעקבות זאת יום כיפור, סוכות, ובסוף הסוכות, ביום האחרון, שמחת תורה, קוראים את פרשה המסיימת את התורה. לכן חייבים לקבץ שתי פרשות, להגיע יחד אל אותו אירוע. יש שתי פרשות די קצרות, כך שהעובדה שהן מצטרפות יחד לא מכבידות במיוחד על המאזינים והקוראים. פרשת ניצבים קיבלה את שמה שם פתיחתה. אתם ניצבים היום לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפיכם, נשיכם, וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. כל עם ישראל. למה? לעוברך בברית השם אלוהינו ובעלתו, אשר השם אלוהיך כורת עמך היום. חידוש הברית. למען הקים אותך היום לו לעם, והוא יהיה לך לאלוהים, כאשר דיבר לך, וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, שעוד נפגוש בהם בהמשך. בראש פרשת וילך, וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, בין 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, והשם אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. לפי המסורת, משה מת בין 120 שנה, כלומר הוא נולד ומת באותו יום, כי הקדוש ברוך הוא משלים את שנותיהם של צדיקים. נושא הפרשות די ברורים ממה שקראתי, הדגשת הברית שנכרתה בין השם ועם, איומים על מי שמפר אותה, כללות על העושים כך, כולל האיום בהפיכת הארץ לסדום ועמורה, וגם איום בגלות, אך גם אפשרות של חזרה בתשובה, והבחירה בין מסלול למסלול היא בידי העם. נאמר בפרשה שלנו, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. ובהמשך מעביר משה את שרביט ההנהגה ליהושע, מחזק את רוחו ואת רוח העם, לקראת המלחמה על כיבוש הארץ, וכן חוזר ומביא בשם השם נבואה קשה על העם אשר יחטא בעתיד, ויבואו עליו צרות רבות וקשות. כדי לחזק את הנבואה, הוא קורא לשמיים ולארץ לבוא להיות עדים לאזהרות האלה. דבר שנעשה באמצעות הפרשה הבאה, שירת האזינו. בין השאר, מייסדת הפרשה גם מצווה חדשה, מצוות הקל, הקשורה לסוכות. ופה אני פוגש אותך. דוקטור רחל צרפתי, שאת עוצרת ראשית, זו הגדרה, באגף לתרבות ואמנות יהודית, על שם ג'וזף ומורטון מנדל, פה במוזיאון. את יודעת, אני פגשתי במורטון מנדל, הוא היה אדם מאוד יקר, והוא תרם כספים בצורה מרשימה מאוד. ממנו שמעתי את המשפט שאומר פעם, אין כיסים בתכריכים. כלומר, תן ותעניק להרבה מאוד מקומות, כולל פה למוזיאון. לפני שתחזור אלייך, רחל, ברשותך, עוד מילה אחת, המקשר אותנו לסוכות, העומד כאן בפתח. המצווה שעליה מדובר בפרשה שלנו, היא מצווה הקרויה בשם מצוות הקהל. וכך מצווה משה לאמור. מקץ 7 שנים, במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, מפרשים את זה על חג הסוכות בשנה הראשונה לאחר שנות השמיטה. בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוהיך במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. כל עם ישראל עומד שם לקרוא את התורה. איזה תורה? כנראה ספר דברים. אי אפשר לקרוא את כל 5 החומשים. הקהל את העם, האנשים והנשים והטף וגרך אשר בשעריך, למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוהיכם, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. ובניהם אשר לא ידעו, ישמעו, ולמדו ליראה את השם אלוהיכם. כלומר, מביאים גם את הצעירים. ובניהם אשר לא ידעו, ישמעו, ולמדו ליראה את השם אלוהיכם, כל הימים אשר חיים על האדמה. כלומר, מביאים גם את הדור הצעיר, הם לא חוו
בחוויית יציאת מצרים, מביאים אותם כל 1 ל7 שנים לשמוע את התורה, כלומר ספר דברים כמו שאמרנו, ולחדש את הברית בין העם לבין אלוהיו. את יודעת, רחל, המנהג הזה היה קיים בתקופת המשנה. אנחנו יודעים כי המשנה מתארת, כל עוד לא היה חורבן, תיאור מאוד יפה, מעניין לראות אותו, איך תיארו לנו כל עוד היה בית המקדש את אירוע והקהל. במוצאי יום טוב ראשון של חג בשמיני, מוצאי שביעית, כלומר במוצאי סוכות לאחר שנת שמיטה, עושים למלך בימה של עץ בעזרה, והוא יושב עליה. המלך לשבת זה דבר שלא מקובל בבית המקדש שאדם ישב. חזן הכנסת, כלומר שזה מי שמנהל את הסידורים שם, נוטל ספר תורה ונותנה לראש הכנסת, לראש בית הכנסת. וראש בית הכנסת נותנה לסגן, סגן הכהנים. והסגן נותנה לכהן גדול, וכהן גדול נותנה למלך. התורה עוברת מאחד לאחד, כמו תינוק לפני ברית מילה, והמלך עומד, מקבל, קורא ויושב. תיאור מאוד מדויק. בכל מקרה, המצווה בוטלה, כמובן, עם החורבן, ולמעט ניסיונות בודדים במאה ה-19 לחדש אותה, לא הלך. לאחר הקמת המדינה, 1 ל7 שנים, יש כאן מעמד שנקרא מעמד לזכר להקהל, ועולים לירושלים, מי שעולה, נשיא המדינה שם, רבנים ראשיים, ועושים דבר שדומה למעמד ההקהל. עד כאן חג הסוכות בפרשה שלנו, ושוב נחזור למה שאנחנו נמצאים בו, הגלריה שאת עומדת בראשה. היכן אנחנו נמצאים, רחל? אנחנו באחד האולמות שמציגים חפצים שקשורים במועדי ישראל. תשמישי קדושה, כתבי יד, ששימשו מנהגים שונים במועדי ישראל. אנחנו עומדים... גם בתי כנסת יש. בתי הכנסת הם מולנו. כאן, בהחלה שאנחנו רואים, אם תסתכל סביבך, תראה ייצוג מולך לספרי תורה מבבל כייצוג לחגיגות שמחת התורה, כיצד שהם נהגו בקהילות בבליות, כיסא חתן וכיסא בראשית. כאן אנחנו רואים מאחור אחת הסוכות החשובות ביותר ששרדו לאחר השואה, סוכה מצוירת, שבעקבות השואה מצאה את דרכה אלינו, ומאחורינו סוכה נוספת ומבחר של כלים לאתרוג. אז אנחנו מוקפים בחפצים ששימשו במועדי השנה, בעיקר חגי תשרי. בגלריה הזו אנחנו יושבים בחגי תשרי. נתמקד אולי בסוכות, היום זה דבר שבכל עץ, בכל בניין, בכל קומה יש סוכות. אבל אני מבין שהסוכה הזאת שדיברת עליה ומה הלוחות שמאחורינו, הן סוכות אירופאיות? כן. כשאנחנו באים לבחון את הסוכות שנהגו להיבנות בקהילות ישראל השונות, המאפיין המפריד בצורה חד משמעית הוא האקלים. מדובר במבנה חוץ, בעוד שבארצות חמות הספיק, כמו שאנחנו מכירים כאן בישראל, קורות עץ של המבנה ואיזשהם יריעות שגם יוצרות את הדופנות וגם הרבה פעמים מאתרות. בארצות אירופה מצאו את עצמם יהודים מצווים להקים מבנה שבמקור נועד על ידי חברת נוודים להגן מפני השמש, מבנה ארעי לחלוטין, להקים איזשהו מבנה לזכר אותו מבנה מדברי ארעי, שגם יגן עליהם לא מהשמש במקרה הזה, אלא מהגשם ומהשלג. וכך נוצרו סוכות הנצח עוד לפני שזה היה איזשהו סלוגן של חברת סוכות. מאחר שיש מבנה קבוע, אז זה לא בזבוז זמן ליהודים מבוססים. לא פירקו אותו כל שנה. אז פירקו, מכיוון שהצורך במבנה סגור הביא יהודים להקים את הסוכות שלהם בעליות גג או במרפסות ששימשו בימות השנה לצרכים אחרים. בכל מבנה כזה היה איזשהו מנגנון בגג שאפשר הזחה של כמה רעפים, השמה של הסכך ושימוש של חייל קיים לצורך סוכה. אבל הנצחיות הזאת, העובדה שזה כבר לא מבנה שמפורק, אלא אם כן מדובר בבקתה כזו שהתפרקה, הוחסנה ונבנתה מחדש, הביא לציורי קבע, וזה משהו שאנחנו כמעט לא מכירים כיום. כיום מתועדות ברחבי אירופה, בארצות אירופה, סוכות נצח מצוירות. לפעמים זה בעליות גג מצוירות, לפעמים על מרפסות,
למזלנו במוזיאון, היו גם דפנות סוכה מצוירות שפורקו, ואפשר היה גם לקחת אותם כשקורה אסון כמו השואה, ואלו הסוכות שהגיעו בסופו של דבר למוזיאון ישראל. את עומדת לציורים, ללוחות שמאחורינו? הם חלק מהסיפור הזה? לגמרי, לגמרי. הם מסגד בדרום מזרח הונגריה, ואנחנו לא יודעים מי היו הבעלים. אנחנו לא יודעים מי היו הבעלים, מכיוון שהשואה נתקע חפצים מבעליהם. אבל אולי אפשר לנחש יותר מאוחר, נציע הישג ניסיון. בהחלט. בכל מקרה, ואיך זה הגיע לכאן? לפני השואה? בשנות ה-50 המוזיאון רכש אותם מסוחר עתיקות, שהדבר היחידי שהוא אמר, מסביבת סגד. סגד הייתה עיר מרכזית בהונגריה, אבל אנחנו משערים שעם האזור הכפרי, בעיקר אם ננתח את הציורים, אני אוכל להסביר מדוע... אנחנו נסתכל להגיע לזה. כן. עכשיו אני תוהה, בסוכה כפי שהייתה, לא סודרו הציורים בצורה הזאת בשתי דפנות, נכון? אין לדעת איך הם צוירו, איך הם סודרו. שני דפנות, אני מתקן, כן. לא סודרו בשני דפנות. אנחנו לא יכולים לדעת. מה שמאפיין את הציורים המונומנטליים שנועדו לסוכה, בשונה מציורים שנועדו לתערוכה, זה שהממדים שלהם הם בכלל לא זהים. יכול להיות גם בלוחות שלפנינו, חלקם רחבים יותר, חלקם צרים יותר. אני אגלה לכם גם סוד למי שמגיע לכאן, שיוכל להבין שהם בעצם בגובה של קיר, של דופן סוכה. אנחנו כאן בחרנו להסתיר את החלק התחתון שלהם ולדגש את הציורים. אבל לפנינו לוחות שהם בגובה של דופן של סוכה, או של חלל מגורים. ואנחנו רק יכולים לנחש כשאנחנו רואים סדרה של ציורים שאנחנו מכירים את הסדר שלהם. כשיש סוכות שיש סדר של סיפור יציאת מצרים, אנחנו יודעים את הסדר. כאן אנחנו גם יודעים פחות או יותר, כי יש לנו כאן תיאור של האושפיזין, ולמעט מחלוקת אחת בסדר האושפיזין, אנחנו יכולים לדמיין את סדר הופעתם. אבל לא מעבר. נאמר משהו לאושפיזין קודם, לטובת מי מכיר את המושג, אולי לא תהל טוב. המילה אושפיזין היא מארמית, היא גם קשורה ליוונית, אוספיס, לארח, אשפוז, זה כבר היום דבר אחר, וזה מופיע לראשונה להפתעתי, לא במשנה ולא בתלמוד, אלא אך ורק בזוהר. כלומר, בטקסט מאוד מאוד מאוחר, שמסופר פה על רב המנון הסבא, שהיה נכנס לסוכה, היה שמח, אני מתרגם מארמית, והיה עומד על פתח הסוכה מבחוץ, ואומר, נזמין את האורחים, האושפיזין, ונכין להם סעודה. וקם על רגליו, ומברך ואומר, בסוכות תשבו 7 ימים, שבו אורחים עליונים, שבו אורחי האמונה, שבו, הרים את ידיו, או נטל את ידיו, ושמח ואמר, אשרי חלקנו, ואשרי חלקם של ישראל, והיה יושב, האושפיזים היו נכנסים. כל השאלה הגדולה היא כמובן, מי היו האושפיזים? ולפי הסדר שלפנינו כאן, זה אברהם, יצחק, יעקב, אני צריך את זה צודק, יוסף, משה, אהרון ודוד. זה הסדר הכרונולוגי. ספר בראשית, ולאחר מכן ספר שמות וספר שמואל א'. זה בית המנהג האשכנזי שאני מכיר. אבל את טוענת שייתכן שהסדר המקורי היה אחר, וזה הסדר המוכר לנו מכתבי הארי, שהשפיע כמובן על המקובלים ועל החסידים חוצה בזה, ורמז כבר ששם יש סדר אחר, מפתיע למדי, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. והשינוי הזה הוא בעקבות תפיסתו של הארי, שהאבות מייצגים ספירות בעולם הספירות, ויוסף הוא הספירה השישית ולא הרביעית, ולכן יש גם מקומות שבהם הסדר הוא אחר. האם ייתכן שפה הסדר היה אחר, רחל? שוב, אם רק נסתכל, אילו קהילות אימצו בכלל את מנהג האושפיזין, אנחנו נגלה שהוא בלתי מוכר לקהילות ארצות אירופה עד שלב מאוד מאוד מאוחר. וכשהוא מגיע לאירופה הוא כבר בתקופה שיש זרמים שונים. בהונגריה הזרם הדומיננטי הוא הזרם הנאולוגי. מרבית היהודים קשורים לקהילות של היהדות המתחדשת. הקהילות האורתודוקסיות הן קטנות מאוד, והן כוללות גם את קהילות החסידים.
עכשיו, האושפיזין כחלק ממסורות קבליות מגיע רק על ידי החסידים לאירופה, ונהוג רק על ידי החסידים. אז אם אנחנו מנסים עדיין להבין באמת למי השתייכו הלוחות האלו, אפשר לדמיין שהם השתייכו לחצר חסידית כלשהו, אפשר לדמיין שזה במרחב הכפרי, כי במרחבים העירוניים, הקהילות הנאולוגיות היו הדומיננטיות בבודפשט או בסגד שסמוך אליה, רק עם עליית הנאצים לשלטון קיבצו את הקהילות האורתודוקסיות בסביבה הכפרית אל תוך הגטו בסגד, ולאחר השואה הקהילות האלה, מי ששרד, הגיעו שוב לסגד והם שיקמו קהילה אורתודוקסית בסגד. בזמן הזה הלוחות יוצאים את גבולות הונגריה ומגיעים לכאן בדרך לדרך, אבל אני מניחה כאן את הניחוש שהלוחות האלה השתייכו לחצר חסידית באזור הכפרי של סגד. אם כך ההחלטה שלכם לשים את יוסף כאן היא למעשה לא מבוססת על ההנחה הזאת, נכון? נכון. שוב, כשאתה מצד אחד יודע שבאשכנז המנהג הוא עם יוסף לפי הסדר הכרונולוגי, אבל שהחסידים הם נקראו בעצם הספרדים כי הם אימצו את המסורות של הקבלה, אז אתה נבוך כעוצר. מה ההוראות שאני נותן למעצב? ואתם רואים כאן את ההתחבטות הזו בין אשכנז לבין אשכנז, אירופה, אבל חצר חסידית שמקיימת מנהגים שהם אופייניים לקהילות ספרד. אז לו היה תלוי בך היום, היית משנה את הסדר? כן. מה היינו מרוויחים מזה? היה משהו יותר משותף? לו הוצאנו את יוסף, היה משהו יותר ברור בסדר הסיפור? כן, כן. כחוקר אומנות, שאתה מסתכל על הלוחות הללו, אתה מבחין, גם אם אתה לא חוקר כל כך מיומן, בהבדלים סגנוניים של עיצוב הלוחות. 4 הלוחות הראשונים מאופיינים בתפיסה אחת, והאחרונים בתפיסה אחרת. הראשונים זה אברהם, יצחק, יעקב ומשה. ומשה. לפי התפיסה, כן. כן. יוסף כבר מעוצב כפי שהדמויות המאוחרות, אהרון ודוד, מעוצבות. אני עוד מעט אסביר מה ההבדלים בסגנונים, ולכן העיצוב הצורני אומר לי, יוסף שייך לסוף ולא להתחלה. מכאן ראיין שאולי באמת מדובר בסוכה של יהודים חסידים. כן. עכשיו, מה ההבדלים הסגנוניים? שאלה נכונה. 4 הדמויות הראשונות, 3 האבות ומשה, מוצגים על רקע נוף פתוח, שבעצם מתאר סיפור מקראי. בעוד שהאחרים מוצבים כאילו על בימת תיאטרון, עם מסכים כבדים שמציגים את השחקן הראשי עומד במרכז, עם מין אביזרי תפאורה שמרמזים מי הדמות. ובמבנים סגורים, עכשיו שמתי לב. ובמבנה סגור, ממש בימת תיאטרון על כל המשתמע מכך. 4 הראשונים מתארים סיפור מקראי. זאת אומרת, הם לא מתארים רק דמות, הם מתארים מקום. וכשאנחנו מתבוננים ביתר תשומת לב, אנחנו רואים שהבחירה היא מאוד מוזרה. כשבאמנות רוצים לתת סצנות ייצוגיות למשה, זה משה והלוחות. אברהם גם כן מיוצג כברית בין הבתרים, או בעקדת יצחק ייצוג לאברהם, וכאן הבחירה היא מעוררת המון תמיהות. מדוע אברהם, הפסוק אומר לנו שהסיפור הוא והייתה אשל בבאר שבע. מכל סיפורי אברהם זה הכי חשוב? פסוק בודד. פסוק בודד. אני מרשה לעצמי להציע לך איזשהו הרהור, רעיון, מה עומד מאחורי בחירת הסיפורים המסוימים האלו, ולומר שמישהו כאן קיבל את מקור ההשראה לבחירה ולציור מספרות עולי הרגל, מהספרות שקשורה לעלייה לרגל למקומות קדושים. מקומות. כן. ואני כאן נאחזת באילנות גדולים של חוקר הדתות מירצ'ה אליאדה, שנתן איזשהם הגדרות אוניברסליות לבני כל הדתות, איך מוגדר, איך מזוהה מקום קדוש. מקום שבו יש נוכחות שמימית, נוכחות של האל. והוא אומר שתמיד במקום הזה יש איזו התגלות ניסית,
של ציר שיוצר קשר בין שמיים לארץ. הציר הזה יכול להיות עץ קדוש, הוא יכול להיות הר, הוא יכול להיות סולם. את המאפיינים האלה שנתן סימנים מירצ'ה אליעדה, אנחנו מזהים בסיפורים שיוצר הלוחות בחר. והוא לא קרא את אליעדה, אין חשש. הוא לא קרא את אליעדה, אבל אני טוענת שהוא קרא את ספרות עולי הרגל, איזשהו טקסט שנותן רשימה של מקומות קדושים. כשאתה יוצא מאירופה למסע מאוד מאוד קשה של עלייה לרגל למקומות קדושים, אתה פוגש את המקומות האלו. וכדי להצדיק את דבריי, אנחנו נחזור לאברהם. כי כאן קורה משהו מאוד מוזר. את מדברת על באר שבע, את מדברת על הר מוריה, את מדברת על בית אל, ואת מדברת על הר סיני? אז לא בדיוק. לא בדיוק. כי בנושא של הערצת מקומות קדושים, של הדינמיקה הזאת, של התפתחות של מקום קדוש, יש עוד משהו מתעתע מאוד. יש מסורות שמעתיקות מקום התרחשות שמוגדר בצורה מפורשת במקרא, והן מעתיקות אותו למקום אחר. אשל אברהם שניטה בבאר שבע לפי דברי המקרא, הוא בכלל זוהה, ואני מדברת על פני כל הדתות, באלוני ממרא. והעלייה לרגל, מאז יוספוס פלביוס שמציג את המסורת הזאת לראשונה, היא אשל אברהם באלוני ממרא ולא בבאר שבע. למרות הפסוק המפורש. יש את הפסוק ויש את הדינמיקה של התפתחות מסורות מקומות קדושים. אז אולי נתמקד באמת בתמונה הזאת של אברהם. כן. אברהם, האוהל שלו, אנחנו רואים את האוהל ואנחנו רואים את האשל. והכתובת היא גם, והייתה אשל בבאר שבע. לא משנה. אנחנו מדברים על עולם המקומות הקדושים, שהם מעתיקים למקום אחר ולא מתייחסים לדברי המקרא. וההוכחה אולי הוא עצם השם אשל. המסורת של מקומות הקדושים טענה שבאלוני ממרא, היכן שאברהם יושב בפתח האוהל, או עומד במקרה של התיאור כאן, רגע לפני שהוא פוגש את שלושת המלאכים. והסיפור הזה בעצם תמציתו הוא הכנסת אורחים. התכונה הנפלאה של אברהם כמארח, כמכניס לאוהל גם אנשים זרים. המילה אשל הפכה למושג לאירוח, ואולי תרחיב את זה. להמשך. לא, הייתי רוצה להתחיל הצד אחד אחורנית, כי אנחנו רצים קדימה. קודם כל הפסוק במקרא כמובן רשום פה, והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם אל עולם. כלומר, המקום הוא גם מקום שבו הוא הכריז על קיומו של האל וכו'. ובמדרש, בתלמוד, יש ויכוח מה זה האשל. ריש לקיש אמר מלמד שעשה פרדס. זה לא עץ בודד, פרדס, ונטע בו כל מיני מגדים. רבי יהודה ורבי נחמיה, אחד אמר זה היה פרדס, ואחד אמר זה היה פונדק. ניחא, מי שאמר פרדס בסדר, וייטע. אבל איך פונדק? אז מצאו איזה פסוק בספר ישעיהו, שאפשר לקשר אותו, את המילה וייטע לבניין. כלומר, יש מחלוקת, אם זה היה פרדס, לא עץ בודד, אם זה היה פרדס או פונדק. ואז ממשיך המדרש, עוד מדרש אחד, לפני שנגיע למה שרמזת אליו, רבי יהודה אומר, אשל זה פרדס. למה זה נקרא אשל? שאל מה תשאל, תאנים, ענבים, רימונים, מה שאתה רוצה תקבל. ורבי נחמיה אמר, פונדק, שאל מה שתשאל, לחם, בשר, יין, ביצים. כל אחד מהם היה נדיב ביותר, שאל, המילה אשל, שאל מה שתשאל. רבי עזריה בשם רבי יהודה בכלל מפתיע אותנו. האשל זה סנהדרין. אברהם הקים שם סנהדרין, 70 חכמים, ישב ולמד שם תורה, ומה הראיה שלו? שמאוחר יותר בספר שמואל מסופר על שאול, שיושב בגבעה תחת האשל, ושם מסבירים את האשל כסנהדרין, אז גם אברהם סנהדרין. ומה שחשוב לא פחות, לפי רבי נחמיה, שאמר שזה פונדק, כל מי שבא לאברהם והיה אוכל שם, היה אומר לו בסוף, תברך. הוא היה שואל, איך מברכים? הוא אמר להם, תברכו ברוך אל עולם שאכלנו משלו. כלומר, הוא הפיץ את תורת האלוהות ואת ברכת המזון, דרך המקום המסוים הזה, ועוד נקודה אחת מאוד מפתיעה. את יודעת, כשאני מכין את ההרצאות האלה, אני תמיד לומד דברים חדשים. פשוט תוך כדי בדיקה, מסתבר שלפי מדרש אחד, האשל של אברהם זה בכלל ארז. זה לא איזה עץ קטן, זה ארז. והארז הזה הוא הארז שממנו עשו קרשים לבניין המשכן. ודאי את יודעת. איך הגיעו ארזים לבניין המשכן, שבני ישראל ירדו למצרים, יעקב נתן להם כבר.
נתן להם ארזים, ואמר, יום אחד יהיה צורך להקים את המשכן, תקימו בארזים, ואלה ארזים מופלאים ביותר. עכשיו למה שרמזת לנו, מה התכוונת במילה אשל? לראשי התיבות שכולנו כאזרחים שמקבלים הטבות כאלה או אחרות ממקום עבודה שלהם, לראשי התיבות אשל, אוכל, שתייה, לינה. למעשה גם המדרשים שאתה מביא מעולם הספרות המדרש וגם המסורות של עלייה לרגל יוצרות קשר בין האשל שעל פניו ניטע בבאר שבע לבין המנהג של הכנסת אורחים, של הצורך לארח, לתת לבן אדם מקום לישון, מקום לאכול ומקום לשתות. וזה רק מחזק באמת את ההעתקה הזו של האשל מבאר שבע לסיפור שהתרחש באלוני ממרא של אירוח. יש פה קאץ', כי אברהם את המלאכים האכיל, את המלאכים הוא השקע, הוא לא הלין אותם. כך שהולך עם אברהם, לכן כדאי להביא מדרש אחר, דעתי יפהפה, על כך שאברהם ראה שנוח יצא מן התיבה, אני מקצר, שאל אותו, איך חייתם בתיבה כל הזמן? הוא אמר, היה חיים קשים מאוד, אכלנו עוף ביום ונמר בלילה, וכל הסיפור הזה, ואז אברהם אמר, אם בני אדם שעשו צדקה עם בהמות וחיות, זכו לחיים. אני ודאי, אם אעשה צדקה עם בני אדם, והייתה אשל בבאר שבע, עכשיו נשים לב, אשל, אכילה, שתייה, לוויה. לוויה, ולא לוויית המת, שאנחנו מדברים במילה לוויה, לוויית האורחים. כי אברהם באמת ליווה את האורחים שלו, את המלאכים, הלך ללוותם. כך שבעצם אשל זה אכילה, שתייה ולוויה, וכל מי שמקבל מהמדינה הוצאות לאשל, אני חושב שזה לינה, זה נכון, זה נחמד, אבל זה לא פשוטו של מקרא. וגם כאשר מדובר על החשיבות של הכנסת אורחים של עניים, אומר אחד המדרשים שצריך לתת לו כל מה שחסר לו לעני. אכילה ושתייה ולינה ולוויה. פה כבר עשו את שני הדברים ביחד, די מחסרו. מה זה די מחסרו? אם הוא רגיל לשתות יין יקר, תן לו יין יקר. אם הוא לא הולך ברגל, רוכב על סוס, תן לו סוס. בקצרה, תארח אותו, אירוח אורחי מופלא, כמו שמתקשר כן לאברהם. אז בואו נחזור לאשל של אברהם עכשיו, שראינו שמאחוריו יש עולמות שלמים. האוהל ראיתי כאן, העץ, אברהם נושא עיניים לשמיים, הוא יחף, מסתבר שזה מתאים. הצייר צייר יהודי. מה את אומרת? אני צריכה להיזהר בדבריי, אבל אני אומר כך, אולי הוא לא יהודי, אולי הוא יהודי. המקורות שלו לא בהכרח יהודים. יהודים חיו בקרב סביבה נוצרית, באירופה, הם היו חשופים, הם היו במגע, הם נחשפו לציורי כנסיות, הם נחשפו לציורים בכתבי יד. מה קצת מרמז לכך שהמקור הוא לא יהודי? קודם כל המונומנטליות של דמויות, אנחנו מכירים את זה מהרצת קדושים נוצרית בעיקר. אבל כאן, אם אני צמודה לתיאוריה שלי, שמקור ההשפעה הוא ספרות עולי הרגל ורשימות המקומות הקדושים שלהם יצרו לעלות לרגל בארץ ישראל, מה שמעורר את תשומת ליבי זה ציור משה לפני הסנה. שוב, כמו אברהם שנבחר להופיע בהתרחשות מאוד שולית בסופו של דבר, גם משה, אני לא מפחיתה מהמעמד של הסנה הבוער, אבל כשאנחנו רואים מה התקבע בתודעה, מה בחרו לצייר, זה משה האוחז את הלוחות. משה בתיבה גם. משה בתיבה, לא כייצוג לדמות, כמנהיג של העם, בהקשרים אחרים. הם בוחרים את הסנה מכיוון שזה עדיין נצמד לעניין הזה של מקום קדוש מזוהה ונגלה על ידי התרחשות ניסית של עץ, של סולם, של הר. היה לנו כבר את האש של אברהם, שאנחנו יודעים שהיה אתר עלייה לרגל, הוא היה אלון. אם נצמד לבוטניקה, אנחנו רואים את הסולם כמובן, כשיעקב מקיץ ואומר, אין זה כי אם בית אלוהים, ומשה, שוב, דברי המקרא אומר, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד הוא קדוש. זאת אומרת, יש כאן איזו הגדרה בדברי המקרא, כל החלל מסביב הוא חלל רגיל, מרחב רגיל, אתה עומד כבר במרחב קדוש, והסנה נמצא שם כדי להסביר לנו, זה מקום קדוש. זה די הפתיע אותי, איזה סנה גדול, אדיר ממדים, אני תמיד ראיתי איזה שיח קטן צנוע, ופה זה מין התגלות רועשת כל כך גדולה.
אז אם נחזור לשאלתך, במנהגי העלייה לרגל, יהודים הדירו את רגליהם מסיני. זה היה מקום שהמסורת הנוצרית של איתור מקומות קדושים היה מאוד דומיננטי, יהודים לא הגיעו אליו. המקום הקדוש שמזוהה, מקום הסנה, הוא מנזר סנטה קטרינה כיום. נכון. ושם החלל הקדוש ביותר הוא חלל הסנה הבוער. יהודים אימצו את המסורת הזו של זיהוי מקומות, היכן הר סיני בג'בל מוסא, היכן אלים המקראית, הם הסכימו עם המסורת הנוצרית, הם לא הגיעו לשם. ולכן אתרים בסיני מקבלים מקום מאוד מאוד שולי בחיבורי נוסעים, בעוד שאתרי סיני בחיבורים של נוצרים, של עולי רגל נוצרים, הם מאוד דומיננטיים. אז בדמיוני, מי שהזמין את האיורים האלה, בין אם זה הפטרון, בעל הסוכה או הצייר עצמו, לא נצמד לייצוגים המוכרים ביהדות, אלא נצמד לאיזה קו מנחה אחר, שאותו אני מנסה כאן להציג. מאוד מעניין, מאוד יכול להיות, אותי זה משכנע, כי הגודש העצומה הגדולה. תראי, יש המון מה לומר, והזמן שלנו קצר. אני רוצה רק להעיר משהו, שוודאי שמת לב מזמן כבר, שהתמונה של יצחק היא מאוד לא מייצגת את יצחק. רואים את יצחק על המזבח, את אברהם, והפסוק בכלל מדבר על המקום הקדוש. מה שמחזק את התיאוריה שלך, שעיקר זה המקום, ועוד לא אמרנו דבר על יוסף ועל דוד ועל אהרון. הייתי רוצה לעבור על שתי תמונות או שני לוחות שהפתיעו אותי, אחת זה המנורה. מה תפקידה בכוח כאן? אז שוב פעם, אני חוזרת רגע למשהו מאוד פרוזאי של המבנה עצמו. יש סדרה של האושפזין, ויש מבנה נתון, אנחנו לא יודעים מה היה המבנה, וצריך להמציא איך להשלים חללים בתוך המבנה. אז תמיד יכול להיות שהסיבה שמופיעים שני לוחות בסדרה שלפנינו, שלא קשורים לאושפזין, היא תמיד יכולה להיות מאוד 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 מעשית, ולא, צריך להיזהר מלבנות תיאוריות למדניות על משהו שהוא מאוד מעשי. ייתכן שנושא האושפיזין קשור לבניית בית המקדש, למסורות שמדברות על בניית בית המקדש החדש, והאושפיזין הם חלק מהמבשרים של ימות המשיח. אבל קטונתי. זה מסוג החידות כנראה, שישארו לדורות הבאים עד שיתגלו. אז אולי נעבור לסיום ללוח, לדעתי הכי מאתגר, וזה אותו לוח שבה רואים מה זה צבי, אייל או כל דבר אחר. כן. מרים את ידו, אוחז בידית של איזה כד שמיועד כנראה לנטילת ידיים או כל דבר אחר. את יודעת, על קברו של אבא זכרו לברכה, יהיה ציור של כד. אנחנו משפחה של לוויים, ומקובל היה של קברי כהנים מביאים את היד והכד. אז ישר קפץ לי בראש, ייתכן מאוד שמדובר פה על משפחה של לוויים. על קודם כל, האייל הזה שבכלל מחזיק בידו, ברגלו, זה לא יד, זה רגל, ברגלו הקדמית מחזיק יש איזה תקדים של ציור שכזה? נפוץ מאוד, נפוץ מאוד. ונכון, שוב, אין כאן דיוק זואולוגי, זה דמות האייל, אבל הכוונה היא לצבי. כד הרחצה הפך באמת במרוצת השנים לסמל ללוויים, בגלל המנהג שהם אלו שאוחזים בכד הרחצה לפני שהכהנים עולים לומר את כן, עד ימינו. אז על מצבות, על כתובות, בכל מקום שיש איזשהו היבט אישי שבן אדם רוצה להציג את זהותו, הוא מציג את כד הלוויה במקרה שהוא בן למשפחת לוויים, אבל במקרה ששמו צבי או הירש, אנחנו נראה, כמו כאן בדוגמה שאני הבאתי לכם, את אותה התמונה בדיוק שאנחנו רואים על דופן הסוכה כאן. אייל בדמות צבי, משלב את רגלו בכד הרחצה שהוא סמל למשפחת לוי. אז אם אנחנו לאורך כל השיחה, כאן נאמר במפורש שזה סמל בית הדפוץ של צבי הירש סגל, סגן לוויה, ובנו אברהם סגל. אז זאת דוגמה. את רוצה להגיד שייתכן שזה של המשפחה ההיא? הם הונגרים? אין לנו, זה מגרמניה, מפרשבורג. אבל בכל רחבי אירופה אנחנו נראה את הצבי, משלב רגלו בכד לוויה, כשמדובר באדם ששמו צבי הירש, והשתייך לבני משפחת לוי, עם כל שמות המשפחה
שאנחנו מכירים. את יודעת שבאופן מסוים את משכת שטיח מתחת רגליי, כי רציתי להפתיע אותך בהשערה, שאולי מדובר פה באדם בשם צבי, והוא היה לוי. מסתבר שעל זה נאמר, ברור שכיוונתי. אבל יש פה עוד ביחד עם הלוח. כתוב על הלוח, וזאת עבודת הלוויים. אין פסוק כזה. 3, אין בבקרה, וזאת עבודת הלוויים. יש עבודת הלוויים. יש פסוק ב-1000 פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. ולא כתוב, וזאת עבודת הלוויים. זה די הפתיע אותי, כי כל הפסוקים האחרים הם מצוטטים בדייקנות, חוץ לתופעה משונה ששם האלוהים מופיע כאלף עם קיצור. זה לא מוכר לי מקומות, גם חידוש אולי של מי יודע מה. יש עוד הרבה הפתעות שאפשר לעסוק בהן בלוחות האלה. אז רציתי להגיד לך, למדתך אולי קראו לו לא צבי אלא גרשון. למה גרשון? משום שהפסוק מדבר על פיקודי משכן העדות שעבודת הלוויים של איתמר בן אהרון הכהן. ואיתמר בן אהרון הכהן היה אחראי על משפחת הגרשוני, שהיא זו שהייתה מעבירה חלקים מן המשכן. אמרתי, אולי שמו גרשון, אבל עכשיו ששמו כנראה צבי הירש, אז אני חוזר בי, אבל באמת ייתכן שהלוח הזה אומר לנו משהו יותר משמעותי על המשפחה, ושווה בהחלט לבדוק אותך. אוקיי, לסיום, יש עוד משהו נרצה לומר על לוחות אחרים? דברים שלא ראינו, למשל, דוד המלך. שוב, כאן מדובר בסגנון אחר, אני קוראת לו הסגנון התיאטרלי, שהדמויות ניצבות במרכזה של במה, רואים ממש אפשר לזהות את כיוון האור מלמעלה לפי נפילת הצללים, ואנחנו רואים שנצמד איזשהו אביזר מזהה. דוד המלך מוצג לאו דווקא כמלך, כמו זר שחיבר את ספר תהילים. ולכן מונח על השולחן הספר או איזה שהם גבילים של קלף, והוא מוצג כפורט על נבל. ולמה שיש לאהרון ביד, לא מזכיר לי קצת משהו מהכנסייה? שהולכים ככה ומפזרים את מקורות ההשראה, כשמדובר באומנות יהודית אירופאית, הם תמיד מהסביבה הנוצרית. זה כלי הקטורת, כי יהודים אימצו דימויים נוצריים, וגיירו אותם מבחינת הפרשנות הטקסטואלית, והציגו במה מדובר. כן. תשמעי, לא האמנתי שאפשר על כל אחד מהלוחות האלה לעסוק להרחיב, ובוודאי לא הגענו עד שורש העניינים כולם, אבל אני חושב שראש השנה כבר באופק. אנחנו בשבת האחרונה שתשפ"ו, וראש השנה מתקרב באופק. לכן נראה לי זמן מאוד נכון בתהיות ובשאלות שעוד נוכל לעסוק בהם, או אתם, החוקרים, תוכלו לעסוק בהם, או כל מבקר שיבוא לתצוגת הקבע כאן במוזיאון, יעמוד מולם ויראה מה הוא יכול להוסיף משלו על הדברים עצמם. אז תודה רבה, דוקטור רחל צרפתי, לכל מי שעסק במלאכה של הכנה האירוע הזה, בין אם אנשי בית אביחי בירושלים, אנשי המוזיאון בירושלים, שאפשרו לנו את האירוע הזה, וכיוון שהשבוע הבא זה גם ראש השנה, כאמור, ערב ראש השנה, אז אפשר לסיים בברכה לשנה טובה, שנה טובה יותר. אנחנו רואים לזה, ומה שאני נוהג לומר בסוף שנה, תכלה שנה וקלקוליה, תחל שנה ותיקוניה. אני מצאתי את זה בנוסחים קדומים, ונראה לי יותר טוב מאשר וכללותיה. למה כללות? היו קלקולים, היו תיקונים, וזה כולנו מאחלים. תודה רבה רחל. תודה רבה. תודה רבה לכולם, שנה טובה.